אם הייתי רואה את הידיים, לא הייתי עושה. אוקיי, אז בוקר טוב. טיפה חזרה קטנה על מה עשינו בפעם הקודמת. תבנית לפונקציה. T יכול להיות כל טיפוס כי הוא פרמטר של התבנית. הקומפיילר מזהה, ברוב המקרים, לא תמיד אפשר, זה מספיק בשביל הכל, אבל במקרה הזה הקומפיילר יכול לזהות מה צריך להיות T, אינט, מה צריך להיות T, קרקטר, והקומפיילר מזהה ש-T לא יכול להיות לא אינט כי יש פה קרקטר, לא קרקטר כי יש פה אינט, ולכן זה סינטקס ארור, ונותן הודעת שגיאה, הקומפיילר נותן הודעת שגיאה, בניגוד לאי התאמת טיפוסים שיש במקרו, שראינו בפעם שעברה שזה מדפיס דברים מוזרים. כלומר, הקומפיילר מחייב ששני הטיפוסים האלה יהיו זהים, ואם הוא לא יודע מה לעשות, הוא פשוט אומר, אני לא יודע. אתם זוכרים שאמרתי לכם אחד היתרונות של המחשב על בני אדם, זה שהוא יודע מתי הוא לא יודע, ושהוא לא מתבייש להודות בכך. אוקיי? אבל הוספת פונקציה אמיתית, אינט אינט, משנה את חוקי המשחק לחלוטין. עכשיו ההתאמה הראשונה היא לפונקציה, כי זה עדיף על פני הטמפלייט. זה, אין ברירה, אפשר להמיר, אבל הטמפלייט יהיה טוב יותר. ופה עכשיו הפונקציה הזאת לא מתאימה, אבל אין טמפלייט שנותן התאמה מדויקת. ולכן, בתור אפשרות שלישית, תיבחר הפונקציה הזאת עם המרה מקרקטר לאינט, וזה יעבוד. אין תוכנית ד' של בוא ניצור תבנית, ואז על ידי המרה נוכל להשתמש בה. זה השילוב של טמפלייט שאנחנו לא יודעים מראש מה הוא יכול ליצור, פלוס המרה שאנחנו לא יודעים מראש מה עלול להיות, כי מישהו הוסיף בינתיים איזשהו אופרטור המרה באיזשהו מקום, הצירוף הזה לא מקובל. מצד שני, אם נוסיף גם פונקציה מקס קר-קר, אז שוב זה יהיה סינטקס ארור. הפעם סינטקס ארור של אוברלודינג. אוקיי? מדוע? אוקיי? כי אי אפשר ליצור מזה תבנית, אבל אי אפשר לבחור בין שתי פונקציות אוברלודינג ששתיהן יכולות להיות מועמדות סבירות, אבל אף אחת לא טובה מהשנייה, רק שנייה אחת. עכשיו, פה בקשר לאוברלודינג אני רוצה להדגיש את הנקודה. התחרות באוברלודינג היא לא לגבי מי הכי טוב, זה לא מספיק, אלא מי הכי טוב אחד לאחד ביחס לכל האפשרויות האחרות. אפילו אם יש לי מצב שנניח אני צריך לקרוא לפונקציה עם שלושה ארגומנטים. ויש לי מצב של שתי אפשרויות. יש מצב אחד שצריך המרה על שני הפרמטרים האלה, בלי המרה על הפרמטר הזה. והאפשרות השנייה היא אפשר בלי המרה על הפרמטר הזה, פה בלי המרה והמרה על פרמטר אחד, בלי המרה על הפרמטר הזה, והמרה על שני הפרמטרים. אז לכאורה אנחנו אומרים יותר טוב המקרה הראשון, כי יש המרה רק על פרמטר אחד. אבל זה לא הקריטריון, זה לא מספיק מספר ההמרות. זה צריכה להיות התאמה טובה יותר בכל אחד ואחד מהארגומנטים. וכיוון שפה אין המרה, בראשון אין המרה, יש התאמה בין שני הפרמטרים האלה, אבל יש המרה כאן, ובשני אין המרה כאן, אז אי אפשר להגיד שהפונקציה הראשונה היא יותר טובה מהשנייה בפרמטר הזה. כי היא עושה המרה לעומת האחרת שלא עושה המרה. אז לכן לא תיבחר פונקציה. הבחירה הטובה היא כזאת שהיא טובה לפחות כמו כל אחת אחרת בכל פרמטר בנפרד, וטובה יותר מכל אחת אחרת לפחות בפרמטר אחד. בכל פרמטר היא צריכה להיות לפחות טובה, ולפחות פרמטר אחד טובה ממש. ואם יש אחת כזאת, אז היא זאת שתיבחר. זה בקשר, לא קשור לתבניות, בקשר להעמסת פונקציות. שאלה, כן, בעצם את רצית קודם. עניתי, יופי. יש גם אופציה לשני טמפלייט? לשני פרמטרים לטמפלייט. בהחלט יש אופציה.
אפשר היה לעשות פה S ו-T, למשל, קלאס T, פסיק, קלאס S, ואז זה היה לכאורה מתאים, זה היה מתאים, אין ויכוח. אבל מה להחזיר? האמת שנדמה לי שאמרתי בפעם הקודמת, שא', אפשר להחליט באופן שרירותי נגיד, כן? אלא שאז מקס של אינט וקר כזה ומקס של אינט וקר כזה ייתן תוצאה אחרת, כי בחרנו שהוא מחזיר את הארגומנט מצד שמאל, למשל. אבל מה ש-C++ 11 מאפשרת בעזרת אוטו ועוד משהו, אפשר להגיד, אני לא יודע את מי מהם אני רוצה להחזיר, בוא נחליט אחר כך, כי כשהקומפיילר מגיע לכאן, הוא עוד לא ראה את זה, ואז פה לכתוב הוראה, וזה טמפלייט מטה פוגרמינג, אפשר לבחור למשל את הטיפוס שרחב יותר, או לתת איזושהי עדיפות, אבל זה טכניקה מתוחכמת, מי שרוצה תכנות מונחי עצמים, בקורס תכנות מונחי עצמים, אולי גם קצת בשפות תכנות, מדברים על טמפלייט מטה פוגרמינג. זאת אומרת, אפשר להגיד לקומפיילר, בסופו של דבר הקומפיילר יכול להשוות טיפוסים, זאת אומרת, הוא יודע על כל טיפוס כל מיני נתונים, נכון? הגודל של הטיפוס זה רק דבר אחד. אז אפשר להגיד לקומפיילר, בזמן קומפילציה, תשווה את הטיפוס הזה עם הטיפוס הזה ותעשה משהו, ואז הוא בוחר את זה. זה מה שרלוונטי כאן. אז אפילו זה אפשרי, אבל זה מתוחכם, שלא ברור שזה רלוונטי. אוקיי, הכללים של... של העדיפויות שניתנות הם שראשית, אם לא צריך המרה, אז זה כמובן בחירה טובה. אבל שוב, יש עדיפות לפונקציה אמיתית על פני טמפלייט. המרה של קונסט, זאת אומרת, מה, המרה מלא קונסט לקונסט, זה לא נחשב המרה בכלל. זה נחשב טריוויאל קונברז'ן. אותו דבר, המרה ממערך למצביע, מצביע לאיבר הראשון. זה נחשב טריוויאלי. פרומושנס, פרומושן, ההבדל בין פרומושן לקונברשן, שפרומושן לא משנה את התצורה של הביטים, רק מרחיב את המקום שבו יש. פה זה קונברשן, מ-int לדאבל, user defined conversion, וכמו שהזכרתי עד כמה שאני זוכר, כשדיברנו על המרות ברשיונל, בקונסטרקטור של רשיונל, אז הקומפיילר ברשיונל עשה המרה מדאבל לאינט ומ-int לרשיונל, זוכרים? היה שם. כן? רשיונל פלוס כפול 13.7 או 13.1. אבל בשרשרת המרות מותר ב-C++ שרק המרה אחת בשרשרת תהיה user defined. וזה אוטומטית אומר, לוגית, תחשבו על זה, שהמרה user defined צריכה להיות או בהתחלה או בסוף. ברשיונל זה היה בסוף. אחרי שהגענו לאינט, מאינט לרשיונל. למה? כי אם מאפשרים שתי המרות של user defined, שוב, אנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים מאיפה אנחנו יוצאים, אנחנו לא יודעים לאן אנחנו מגיעים. פתאום באמצע יש המרה, אני יודע, ממערך למספר מרוכב. למה? ככה. תוצאות בלתי צפויות לא מבורכות. ועכשיו, בכל זאת יש מקרים, גם על זה נדמה לי שדיברנו בפעם הקודמת, מקרה מיוחד של מחרוזת שבאה כמצביע. מבחינת הקומפיילר זה בסדר, זה יעבוד. מה תהיה התוצאה? זוכרים? הכתובת הגבוהה ביותר. ואם נגיד שאת הכתובות נותנים לפי המקום, אז רק תחליפו את המחרוזות פה, ופתאום השני מנצח. לא הגיוני. ודאי לא מתאים, כן? אז... מה אני צריך? אני צריך משהו מיוחד. וזה בדיוק הנקודה שמסבירה למה פונקציות אמיתיות יש להם עדיפות על פני הטמפלייט. הטמפלייט זה המצב הכללי. אני רוצה לחסוך כתיבת קוד עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. זה מתאים לרוב המקרים. אבל המקרים החריגים צריכים לקבל טיפול מיוחד. ולכן צריך להתחיל מהם. אז אם אני כותב פונקציה שמטפלת בסטרינג, שזה טייפדף לקר כוכבית, אז הפונקציה הזאת תנצח, וההשוואה תהיה השוואה לקסיקוגרפית כמו שצריך. כן. אפשר פשוט לממש בעצמנו את האופרטור קטן מ? אבל את לא יכולה לממש בעצמנו את האופרטור קטן מ,
זה טוב מאוד בשביל person, זה טוב מאוד בשביל וקטור ועוד כל מיני דברים כאלה, אבל בשביל פוינטר אי אפשר, כי בפוינטרים כבר האופרטור הזה מוגדר. נכון? במערך, אם את מטיילת בעזרת מצביע, אז את יכולה להגיד, כל זמן שאתה לא הגעת לכתובת של האיבר בסוף המערך, אז האופרטור הזה כבר מוגדר ולכן אי אפשר להעמיס אותו. אבל ישנה אפשרות אחרת, וזה אני רוצה להדגיש פשוט כדי להציג בפניכם את, האפשרויות הנוספות. אפשר במקום ליצור, אופס, הלכתי אחורה, במקום ליצור פונקציה אמיתית מיוחדת, אפשר ליצור פונקציית תבנית מיוחדת. Specialization זה נקרא. מה זאת אומרת? אני אומר, היה לנו מקס עם פרמטר T, בסדר, זה מתאים לכולם, אבל אני רוצה בשביל T מיוחד לכתוב התמחות. אז אני רוצה בעצם לכתוב את מקס סטרינג. האמת שלפני כן אני רוצה להדגיש שוב, אני צריך זה, ובואו נעשה את זה על הלוח. אני רוצה להדגיש, אם אני רוצה לעשות מקס 3 ו-3.14, זה לא יעבוד, נכון? עם הטמפלט שיש לנו. עם אינט זה כן יעבוד, כשיש לי פונקציה אינט אינט זה כן יעבוד. אבל אם אין לי, זה לא יעבוד. עכשיו, אני יכול לעשות כאן קאסטינג לדאבל, כדי שזה יעשה את הדבר ההגיוני ביותר, להשוות את זה כדאבל. אבל אני יכול גם להגיד שזאת הפונקציה שאני רוצה לקרוא לה. כי זה השם המלא של הפונקציה. כשאנחנו כותבים מקס שם בשקף, בלי לתת את השם המלא, זה רק בגלל שהקומפיילר יודע לנתח ולבחור בעצמו מהו ה-T הנכון. אבל אם הוא לא יודע, אני יכול להגיד לו. וזה השם המלא של הפונקציה. אוקיי? עכשיו, נחזור לכאן. אז אני רוצה להגדיר את הפונקציה מקס עבור קר כוכבית, שזה סטרינג. אבל אני רוצה להדגיש שזה טמפלט, כי אני מגדיר טמפלט. ברגע שזה שם הפונקציה זה טמפלט. אז אני צריך להגיד שזה טמפלט, כמו לפני כל פונקציה שהיא תבנית. אבל אין לי כבר פרמטרים למסור, נכון? אין לי פרמטרים, כי כבר את הפרמטר היחיד שהיה יכול להיות, כבר נתתי אותו בצורה מפורשת. אז לכן מופיעים הסוגריים ריקים, כמו בפונקציה שקוראים לה בלי ארגומנטים, עדיין צריך את הסוגריים בשביל הקריאה לפונקציה. והשאר, אותו דבר. אוקיי? זה פשוט להראות לכם את האפשרות לעשות specialization לתבניות, ושוב, הקומפיילר קודם בודק את ה-specializations. כלומר, אם הקומפיילר לא ראה בהדר את זה, אז הוא עדיין ילך לפי max tt. אבל אם הוא ראה את זה, אז הקומפיילר יודע שקודם צריך לבדוק את המקרים החריגים אם מישהו נופל בהם, ורק אחר כך להשתמש במקרה הכללי, אם אין חריג. ודרך אגב, אפשר היה לעשות פה, לא במקרה הזה של מקס אולי, אבל אפשר היה להגיד, יש מקרים של פונקציות שאני אומר, באופן כללי לטיפוסים T רגילים, תעבוד ככה. אבל אם T הוא מצביע, אז תעשה משהו אחר. אז אני יכול להגיד כאן, טמפלייט T, קלאס T, ופה לכתוב T כוכבית. ואז אמרתי, כאשר מדובר במצביע, לך לפי הקריטריון הזה. אוקיי? טוב, נתקדם עכשיו. מחלקות. אז מחלקות. אז זאת הצהרה על מחלקה, וגם על טמפלייט אפשר להצהיר על מחלקה לפני שרואים אותה. בדיוק כמו שעשינו הצהרה על סטרקט סט ב-ADT. והגדרת משתנים. הגדרת משתנים צריכה בצורה מפורשת בניגוד לפונקציות. צריכים לקבל את הפרמטרים בצורה מפורשת, כי אין דרך לקומפיילר לדעת למה התכוונו, אז נותנים את זה. עכשיו צריך לזכור שברגע שהקומפיילר רואה הגדרת משתנה בפעם הראשונה מהטיפוס הזה, אז הוא מייצר מחלקה. וכשהוא רואה הגדרת משתנה מסוג באפר אבל פרמטרים אחרים, אז הוא מגדיר מחלקה נוספת. ואז עלול להיות מצב של יותר מדי מחלקות, והקוד נהיה מאוד גדול, ובגלל זה גם בהחלט זה יכול להיות איטי יותר.
עלול להיות מצב שפה הוא ייצור מחלקה נוספת. אז הקומפיילר, כיוון שהקומפיילר ולא הפרפרוססור עושה את זה, הקומפיילר כבר יודע שסטרינג זה טייפ דף לקר כוכבית, והקומפיילר יודע שקר כוכבית כבר היה עם 1024, כי הקומפיילר גם יודע חשבון. אז בעצם זאת אותה מחלקה כמו זאת, ולא נוצרת מחלקה חדשה. אוקיי? אנחנו נדבר לקראת סוף הקורס, אחרי שנדבר גם על הורשה, אז אני אראה עוד אפשרויות שאנחנו צריכים לעשות. הקומפיילר לא יכול לעשות לבד, אבל שאנחנו יכולים להקטין את מספר המחלקות שמעורבות ביצירה של טמפלייטס. כי טמפלייטס, אם לא משתמשים בזה נכון, בהחלט עלול לגרום לכך שהאקסקיוטיבל שלכם גדל מ-10 מגבייט ל-50 מגבייט, רק בגלל שנוצרו המון המון מחלקות ולא הרגשתם בזה. אוקיי, שאלות? כן. למה מה? למה צריך לתת את סייז? זה אנחנו נראה, כשיותר טוב אולי, זה יהיה מובן יותר כשאני אסביר לגבי מה שאמרתי, שאני אתן את הדוגמה איך לחסוך, אבל העיקרון פה הוא שכל הפרמטרים קובעים את הזהות של הטיפוס. זהות של הטיפוס, לא הזהות של העצמים, הזהות של הטיפוס. ולכן, ייתכן שחשוב לי לא לבלבל בין באפר של קר כוכבית שהגודל שלו 1024 לבין באפר של קר כוכבית שהגודל שלו 2048. אם אני רוצה שהקומפיילר יזהיר אותי מפני פעולות בין שני באפרים כאלה, אז זה המקום לעשות את זה. אם הייתי נותן את הגודל בקונסטרקטור, שאני מניח שזה מה שאתה חשבת ושזה בהחלט סביר, אז כל הבאפרים של קר כוכבית היו נחשבים אותו דבר. ואם היית רוצה למנוע השמה ביניהם, היית צריך באופרטור ההשמה לבדוק הסייז, האם הסייז מתאים או לא. שזה תוספת זמן ריצה. אם אתה לא רוצה אף פעם לבצע השמה עם גדלים שונים, זה עדיף. כי הקומפיילר כבר נותן לך הודעת שגיאה, במקום לעשות בדיקה בזמן ריצה. אוקיי. טוב, אז הנה מחלקה פשוטה יותר של ומחלקה וקטור שהיא תבנית. אז דבר ראשון, בדיוק כמו שאמרתי בפונקציה, בואו נשכח רגע את השורה הזאת. נסתכל על הקוד פה, אני לא יכול לקרוא את הכל איתכם, ונשים לב שאם ה-T הזה, אם יש מחלקה שקוראים לה-T, או אם עשיתי type-def int-T, או type-def double-T, אז המחלקה הזאת היא מחלקה רגילה. לא כל הפונקציות ממומשות פה, צריך לממש בחוץ חלק מהן, אבל הכל בסדר. אז הדבר היחיד, ברגע שאני מוסיף פה טמפלט קלאס T, זה שעכשיו T הופך להיות פרמטר שאני יכול לבחור אותו כרצוני. עכשיו, יש לנו פה פונקציה שהתפקיד שלה לדאוג שלא ייתנו לי גודל שלילי לווקטור, למשל. ברירת מחדל גודל 16, והקצאת זיכרון. אז הקצאת זיכרון של מערך, אתם זוכרים שיש מגבלה שכשאני בונה מערך, אני צריך קונסטרקטור חסר ארגומנטים, אלא אם נותנים בצורה מפורשת ערכים שאפשרים בעזרת סוגריים מסולסלים. אז התוצאה שיש לנו מגבלה מסוימת על T פה, אוקיי? למשל, אם אתם זוכרים את המחלקה סטרינג שבנינו, שהיה לה קונסטרקטור יחיד שחייב לקבל קר כוכבית, זוכרים? יש עם מחרוזת, אז אי אפשר לעשות וקטור של וקטור של סטרינגס כאלה, וזה מתווסף לעובדה לדוגמה שראינו במקס, שטי חייב להיות כזה שמוגדר עליו אופרטור קטן מי, גדול מי בעצם. זוכרים? כי אם רוצים להשתמש בתבנית שכתובה, אז צריך אופרטור גדול מי. כמובן, לא בשביל קר כוכבית, כי לקר כוכבית היה משהו אחר. אוקיי, אז פה אנחנו יכולים לראות, שלושת הגדולים נמצאים פה, דיסטרקטור, קופי קונסטרקטור ואופרטור השמה. יש לנו גם אופרטור האינדקס שתכף נדבר עליו, וגם לברר את הסייז, כן. איפה סט? סט זאת הפונקציה הזאת, קריאה לפונקציה. אני מאתחל את הגודל של המערך, את הגודל של הוקטור, דרך מעבר, אם אתה רוצה, אתה יכול לקרוא לזה פילטר,
של פונקציה סט, שהתפקיד שלה לוודא שזה משהו סביר. המימוש שלה כאן, היא פשוט אומרת, אם זה קטן, גודל המערך קטן מ-1, אז קוראים לה פונקציה ארור, כי עדיין אין לנו exceptions, והפונקציה ארור, אני לא יודע אם היא יוצרת את התוכנית או לא, אוקיי? אבל בוודאי היא לא נותנת, בוודאי היא לפחות מודיעה שזה לא בסדר. כמובן שאין טעם לבנות מערך בגודל שלילי, אז נשאיר את זה ככה. זה רק להצביע, ועכשיו המסע של אופרטור האינדקס, שזה אופרטור נוסף, לא ראינו לפני כן. אז בואו נראה. אופרטור האינדקס, מה הוא עושה? הוא מחזיר ברפרנס, הוא צריך להחזיר איברים, זוכרים? כשאני כותב במערך A5, אני יכול לעשות A5 שווה ל-3, אז אני צריך לקבל רפרנס. אז אני מחזיר איברים by reference. כל פונקציה, כל member function של מחלקה שהיא תבנית, כל פונקציה היא תבנית. כי אם אני יוצר את המחלקה בשביל int, בשביל double, בשביל person, אז צריך כל אחת מהפונקציות לייצר בשביל int, בשביל double, בשביל person. אז כל אחת, זה לא חייבים אותו שם דרך אגב, השם של הפרמטר הוא חסר משמעות, העיקר שיהיה עקבי באותה יחידה. הסקופ יש פה, ומקבל אינדקס, אופרטור שהוא אינט, בודק אם האינדקס סביר, וגם מוציא הודעת שגיאה על ידי ארור, שוב, אקספשנס עוד לא דיברנו. דיברתם בתרגילים כבר על אקספשנס? היו כאלה שכן, ואני רק מאוחר מדי גיליתי את זה כדי להגיד שלפי דעתי, גם בתרגולים אקספשנס צריכים לבוא אחרי הורשה, כי exceptions בלי הורשה זה משהו מאוד פרימיטיבי. אוקיי? ומחזירים by reference. בעצם הפונקציה הזאת דומה מאוד לפונקציה index, כשהצגתי לכם מה זה reference בשפת C++, אם אתם זוכרים. רק שפה כבר הוספנו את הבדיקה, שאז אמרתי שזה טוב לעשות את זה. אז זה בסך הכל עושה את מה שצריך, כן? ניגש לעצם, מחזיר אותו by reference, ועכשיו אפשר לעבוד עם אופרטור index. אז בואו נראה רגע. התחול לגודל 4, הפעלת copy constructor. דרך אגב, אין שום סיבה להשתמש בשווה בשביל התחול. זה רק מבלבל. ב-C אין אלטרנטיבה לזה. הנכון עדיף תמיד בסוגריים, אבל בכל זאת. והנה לולאה עם אינדקסים על המערך לבצע השמות לתת ערכים. אבל יש פה משהו נוסף, הנה וקטור של וקטורים, הרי וקטור מקבל T, וזה יכול להיות כל עצם שמה יש לו? Default Constructor, זה הדרישה. וכמובן אפשרויות לבצע השמה ועוד כמה דברים. וקטור של וקטור של דאבל, עד C++ 11 לפחות באופן רשמי היה צריך לעשות רווח, כי בלי רווח, שני הגדול מתפרשים בתור שיפט, שזה או שיפט או אופרטור הדפסה, לא, אופרטור קלט. עכשיו כבר לא מוכחים, אז שינו את הפרסר בעצם של הקומפיילר, היה צריך לשנות. דרך אגב, ההרשאה לשים את זה רצוף, זה אומר שבמקרים מיוחדים קוד ישן עלול ליפול, אבל זה סיפור אחר. והשמה פה. מה, ראשית, כשאני יוצר וקטור של וקטורים, מה הממדים? זה מטריצה הרי, נכון? וקטור של וקטורים זה מטריצה. אפילו במתמטיקה אומרים את זה. מה הממדים של המטריצה שנוצרת פה? אוקיי, נו, אז מה? 42 כפול 16, ברירת המחדל, שבווקטור יש, כי יש לו קונסטרקטור חסר ארגומנטים, מקבל 16. אבל איזה השמה אנחנו עושים פה? של וקטורים. מה גודל הווקטור הזה? 4. אז אני לוקח שורה של גודל של ה-16, ואם אני מצליח לבצע השמה, היא נהיית שורה של גודל 4, שזה לא בהכרח שלילי, זאת אומרת, מותר מה שנקרא rugged array, אוקיי? דברים כאלה,
אפשר? כשיש לכם מערך של פוינטרים ואתם עושים הקצאה דינמית לכל אחד בנפרד, זה יכול לקרות. השאלה מה האופרטור שווה שלא מימשנו כאן עושה, מה האופרטור ההשמה עושה, כן? האם הוא מרשה את זה? האם הוא דואג לשמור על הגודל הקודם ורק להעתיק את החלקים ולמלא אפסים? יכולות להיות כל מיני הגבלות. הוא מרשה קטן יותר ולא גדול יותר, כל מיני אפשרויות יכולות להיות. על פה, לכאורה לפחות, זה משנה את גודל השורה מ-16 ל-4, כן. כן. לא, הוקטורים האלה 4, כי שני אלה מכאן נוצרו כך. סליחה? והשורה הכללית בזה היא 16. רגע, נו, עוד אחד בגלל זה. איפה אנחנו? זהו, אוקיי. מה שדרך אגב מעורר נקודה חשובה, שבהרבה מקרים אתם צריכים לשאול את עצמכם, אתם רוצים אופרטור השמה, אבל מה אני מתכוון שיקרה? אוקיי? שאלו אותי אתמול שאלה, איך אנחנו יודעים להחליט אם צריך קונסטרקטור חסר ארגומנטים או לא צריך, או קונסטרקטור כזה, והתשובה שלי הייתה, אתם צריכים לברר מה צריך, כלומר, מה השירותים שהמחלקה צריכה לספק. ואז תדעו גם, אחד השירותים זה לבנות עצמים מהמחלקה. מה צריך? אחד השיקולים לא לתת קונסטרקטור חסר ארגומנטים זה להגיד אני לא רוצה שייצרו מזה מערכים. זה תוצאה. אז זה יכול להיות גם הנימוק למה לא לעשות. אבל ישנם כל מיני סיבות אחרות. כן? יש עצמים שלא יכולים להיבנות בלי שיש נתון מסוים. למשל מישהו יכול לבוא ולהגיד אין דבר כזה סטרינג ריקה. לא מוכן. כלומר, אם אתה שם בכוונה סטרינג ריקה שם, בסדר. אבל סתם לבנות מחרוזת ריקה, לא רוצה. אין קונסטרקטור חסר ארגומנטים. אוקיי. אז עכשיו בואו נראה בעיות שיכולות לקרות פה. אז הנה, שני עם הוקטורים עדיין בגודל 4, ועוד וקטור שהוא קונסט שנוצר כאן, ולכן הוא יהיה קופי קונסטרקטור יהיה וקטור בגודל 4, יכול להיות שאפילו ישר עם תוכן, מפני שבינתיים מוסיפו פה תוכן לאיבר הזה, ואז מבקשים לעשות איזשהו עדכון השמה לתוך האיבר הזה, שהוא לא קונסט, תוך קריאת האיבר הזה, שהוא אמור להיות קונסט, וזה לא עובר קומפילציה. זה לא עובר קומפילציה מפני שהודעת השגיאה תהיה שאופרטור האינדקס איננו קונסט, אבל האיבר הזה הוא קונסט. ואם איבר הוא קונסט, אפשר להפעיל עליו רק member functions שהם קונסט. אני רוצה, בעצם אני אדגיש את זה אחר כך. אוקיי, אז יש לנו פה הבעיה שאנחנו לא רוצים לשנות, אבל מנקודת המבט של הקומפיילר אנחנו עלולים לשנות, נכון? אז מה צריך לעשות? להוסיף קונסט. עכשיו ככה, אם אני מוסיף קונסט, הנכון הוא שזה יהיה קונסט, כי אחרת אפשר לשנות. זה כבר המהות. זאת אומרת, אם זאת החתימה של הפונקציה של האופרטור, אז אנשים סומכים, מתכנתים, סומכים על כך שמגדירים קונסט וקטור שהוא לא ישתנה, אבל פתאום אפשר להשתמש בו, להגיע by reference ולשנות. הנקודה היא, וזה כאן, אני רוצה לצייר את זה, שקונסט זה משהו מאוד מוגבל, גם ב-C וגם ב-C++. אם אני מגדיר שהעצם הזה הוא קונסט, אז מה שקונסט זה כל אחד ואחד מהאיברים שבו. אוקיי? אבל אם יש לי מצביע, לכאן זה לא קונסט. זה לא קונסט. אסור לי לשנות את המצביע, כלומר לעשות הקצאה דינמית חדשה מסוג הדברים. אבל זה לא קונסט. מה שהקומפיילר אבל אומר, גם אם אתה לא משנה, אבל אם לא התחייבת שאתה לא משנה על ידי קונסט, אני לא נותן לך לגשת לכאן.
כי מבחינת C, דרך אגב, אפילו אם C תדגיש את העובדה שיש ש-struct to const, אבל אני אוכל לגשת דרך המצביע ולשנות כאן. הקונסט לא עובר בתורשה. זה רק על ידי כתיבת הקוד בצורה הנכונה, זה יעבור בתורשה. לא הורשה, אלא תורשה במקרה הזה. אז עכשיו, אז ראשית מנקודת המבט של C++, הוא אומר, אני לא מרשה להגיע לפונקציות. אבל אם נרמה אותו, אז הפונקציה, אם אני בפונקציה אנסה לשנות את זה, שכתבתי שזה קונסט שם, אז הוא לא יסכים, כי זה קונסט. דרך אגב, אם יש שדה שמותר לו להשתנות, אפשר לכתוב עליו שהוא מיוטבל. זאת אומרת, אפילו בקונסט מותר לשנות אותו. נניח שזה משהו לא שייך ממש למצב של העצם עצמו, אלא איזושהי מבט כללי על המערכת. אבל אני רוצה להגיע לכאן. זה יכול לעבור קומפילציה ולעבוד בסדר, כי זה לא קונסט. ולכן זה סוס טרויאני. בואו, קבל מתנה, הנה, זה שומר על קונסט, אבל זה לא שומר. אוקיי? אז לכן הדבר הנכון לעשות הוא לשים פה קונסט וגם פה לשים קונסט. אבל אז זה לא יעבוד. כי חזר פה קונסט רפרנס. מה המסקנה? שצריך שניים. ואפשר לעשות העמסה שההבדל בטיפוסי הפרמטרים הוא רק קונסט. זה בהחלט אפשרי. אפילו אפשר לעשות שני קופי קונסטרקטור, נדמה לי שאפילו את זה הזכרתי, קופי קונסטרקטור שמקבל את העצם by קונסט רפרנס, מה שהרגיל, וגם קופי קונסטרקטור שמקבל את העצם by לא קונסט. קונסט. עכשיו, אם יש לי רק אחד, אז כל מי שהוא לא קונסט ייראה כמו קונסט. אבל אם יש לי שניים, אז הלא קונסט ילך ללא קונסט, מפני שזה מתאים יותר. אז זאת ההמסה, ודרך אגב, במקרה הזה יש איזה אולי שורה אחת או משהו כזה, לא צריך הרבה לדאוג, אבל אם שניהם עושים פחות או יותר אותו דבר, ובדרך כלל הם יעשו פחות או יותר אותו דבר, אז אפשר לממש אחד בעזרת השני. כלומר, אחד מהם יקרא לשני. מי עדיף שיקרא לשני? זה נקרא delegation. שבלי הקונסט יקרא לקונסט. אני מסכים, כי הכיוון ההפוך הוא בעייתי. אם זה, אם הקונסט קורא ללא קונסט, שאפשר לעשות קאסטינג ולהפשיט את הקונסט. אפשר לעשות את זה. אבל יכול להיות שזה שכאן עושה באמת איזשהו שינוי. ואם הוא עושה שינוי לעצם שהוא קונסט באמת, לא רק כזה שנראה בגלל שהוא עבר כפרמטר קונסט, אלא שהוא באמת, אז יכול להיות שאי אפשר יהיה לעשות את השינוי הזה וזה יפיל את המערכת. כלומר, יכול להיות שזה עצם קונסט שנכתב ב-read-only memory. רק שנייה, אוקיי? לעומת זאת, מכאן לכאן, זה בסדר. אני יכול להוסיף את הקונסט, אוקיי? אני יודע שכאן זה לא ישתנה, וברגע שקיבלתי את העצם, עכשיו אני יכול לעשות את כל הדברים שדרושים לעובדה שהעצם הוא לא קבוע. כן. אוקיי, האם אפשר לממש את שתי הפונקציות בנפרד, והאם זה נחשב שכפול קוד? אז כשהתחלתי להגיד, אמרתי, אם המימוש במקרה כזה הוא בערך שורה אחת, אז זה לא עניין רציני. אז התכוונתי שזה לא ממש ייקרא שכפול קוד, אוקיי? לפי דעתי. בתנאי שהן יושבות לפחות אחת ליד השנייה, שאם צריך לשנות אחת, יודעים מיד שצריך לשנות את השנייה. אבל באופן עקרוני זה שכפול קוד. הנקודה היא שרק לעשות את הקאסטינג, להוסיף לדיס את קונסט, ואז כשהוא חוזר חזרה בתור קונסט, הערך להפשיט ממנו את הקונסט כדי שאפשר יהיה להוציא אותו החוצה כלא קונסט, כי אחרת הקונסט שחוזר כאן לא יוכל לצאת החוצה. זה המרה סמויה שמפשיטה קונסט, וזה הקומפיילר לא עושה, הוא רק מוסיף קונסט בחינם. אז הקוד, שני הקאסטינג, הלוך וחזור, הם בעצמם יותר ארוכים מהקוד, כשהמקרה הוא מאוד פשוט. אז עכשיו זה שאלה, אם רוצים להדגיש. יכול להיות גם מצב, כמובן, שאנחנו משכפלים את הקוד כי זה שורה אחת, ואז בא מישהו שצריך להוסיף עוד חמש שורות קוד ולא יודע לעשות את הקאסטינג הלוך וחזור, אז הוא ישכפל את הקוד עכשיו לחמש שורות. אוקיי? שזה כבר מתחיל להיות בעייתי לפי דעתי.
אז יכול להיות שבשביל שאחרים ילמדו, שידעו שאפשר לעשות זה, אז צריך. אז זה, לא יודע. זה תיקו, תשבי יתרץ, קושיות ובעיות. כן. אבל בשימוש עצמו, כשאנחנו נרצה לקרוא לפונקציה העליונה, נצטרך לרשום שהוא קונס, נכון? לא, אתה פשוט תקרא לזה. איפה אנחנו? רק רגע, זה כאן? לא. ברגע שאנחנו מגיעים לכאן, אז זה יקרא לגרסת קונסט, כי זה עצם מסוג קונסט, וזה יקרא לגרסת לא קונסט, כי הוא לא קונסט. אוקיי? עכשיו, הנקודה היא, בואו נראה רגע, הנה, כן. הנקודה היא שאם מה שנמצא בצד ימין, אם מה שנמצא בצד ימין הוא לא קונסט, איזה גרסה תיקרא? תיקרא גרסת לא קונסט. עוד פעם, נלך אחורה. אם פה זה לא היה זה, זה היה זה. אוקיי? אז היו קוראים לגרסת הלא קונסט, אפילו שאני לא מנסה לשנות, אני רק קורא. עכשיו, אם הפונקציה עושה בעצם אותו דבר, אז זה לא משנה. אבל יש מקרים שמתנהגים אחרת לקונסט וללא קונסט. אבל רוצים להתנהג, כשקוראים את זה, רוצים להתנהג על זה כאילו זה קונסט, כי בסופו של דבר, לכל צורך מעשי, זה מתנהג כמו קונסט, אני רק קורא את זה. אבל אם רוצים לעשות הבחנה בצד ימין לצד שמאל, ולא רק העמסת פונקציות שקורית לפי הטיפוס, וזהו, אז אני מפנה אתכם לספר More Effective C++ של סקוט מיירס, שהוא מדבר על שימוש בפרוקסי קלאס. אז מי שירצה, יוכל לראות איך אפשר להבדיל אם העצם נמצא בצד ימין או בצד שמאל, והרעיון של פרוקסי קלאס זה שיש תיווך בין ההשמה לבין הקריאה לכל אחד מאופרטור האינדקס במקרה המסוים הזה, עובר עוד משהו שמבחין בין צד ימין לבין צד שמאל. כן. יש שאלה כללית. האופרטור הזה, הוא מקבל שני פרמטרים או פרמטר אחד? האופרטור... כאילו הוא מקבל גם את this וגם את index? בוודאי, this הוא פרמטר סמוי. בואו נסתכל אחורנית, איפה האינדקס מופיע? הנה הקריאה. זה דיס, מה שקורה פה, השורה הזאת, אוקיי, הקטע הזה מתפרש בתור R2 נקודה אופרטור סוגריים מרובעים, פתח סוגריים עגולים, 2 סגור סוגריים עגולים. איך הוא יודע אבל שצריך להיות בתוך הסוגריים ולא אחרי הסוגריים? זה תלוי על הקיר ירוק ומצפצף, כי ככה בנו את הקומפיילר. אוקיי? פשוט הקומפיילר יודע את החוקים של זה, הוא אומר, זה האופרטור, זה הצורה להפעיל, נכון? עכשיו הוא אומר, זה אופרטור האינדקס, הצורה החוקית, מסתכל על העצם הזה ואומר, זה לא פוינטר. אז אני לא יכול להפעיל עליו את אופרטור האינדקס בצורה הרגילה של C, אז נלך לחפש אם יש אופרטור אינדקס במחלקה המתאימה. והוא מוצא, ומאותו רגע כבר ברור. כן. אתה רוצה לכתוב את זה? אפשר לעשות קאסטינג לקונסט. השאלה אם אתה רוצה לכתוב את הקוד הזה. כי תצטרך לכתוב את זה בכל הפעם. ואם זה קורה אצלך 1,000 פעמים בקוד, תצטרך לכתוב 1,000 פעמים קונסט. כאילו בשורה. כן. בשורות דומות לזה. אתה לא רוצה את זה. מה שהקומפיילר יכול לעשות, עדיף שהוא יעשה. אוקיי. אז עכשיו, פה הרעיון של קונסט קורקטנס הופיע פה בציור. כי קונסט קורקטנס זה לא רק שאני אשמור לא לשנות קונסט, זה שאני אשמור שכל מה שמשתמע מקונסט יעבוד נכון כקונסט. וזה התרגום של העברת הקונסט נעשה בצורה הזאת שהדגמנו. אני רוצה להדגיש שאחד היתרונות של קונסט ב-C++ שזה ויראלי. זה ויראלי, מה זאת אומרת? משתנה אחד, אתה אומר לעצמך, בפונקציה אחת, אתה אומר, רגע, אני לא משנה אותו, אז בוא נוסיף לו קונסט. ופתאום אתה מגלה שכשאתה משתמש בו, אומרים לך, אבל אין פונקציה קונסט במחלקה שלו. אז אתה הולך לשנות את הפונקציה, לשנות לקונסט במחלקה שלו. ואז הופך להיות מין דומינו, כזה אפקט דומינו, שלאט לאט
אנחנו מגלים שעוד ועוד מקומות צריכים להוסיף. אז כמובן זה לא ישנה את כל המערכת כנראה, אבל תוסיפו קונסט בכמה מקומות ואתם צריכים לשנות את כל הקוד. למה? כי קודם לא דאגתם לקונסט לפני כן. אבל הנקודה, אז יש אנשים שהם מתייאשים. הוספתי קונסט, פתאום הוא אומר לי שלוש גיאות בשלושה מקומות שונים שאני צריך פונקציה קונסט, אז אני צריך לכתוב אותה עוד פעם, אז בוא נמחק את הקונסט ונגמר העניין. כן? ואז התוכנה נראית כמו שהיא נראית היום. אוקיי? אז ככה, השגיאות הקטנות אנחנו רואים מיילי. לא משנה שכבר גילו, אבל זה היה באמת לפני איזה 15 שנים, בדקו ובמשרד אנשים משקיעים בערך רבע מהזמן בטראבל שוטינג של כל מיני תוכנות שהם עובדים איתם. אז תחשבו כמה מיליארדי דולרים זה בשנה. אבל הדברים הגדולים אנחנו כן שומעים עליהם, כן? איזה שדה תעופה, אם אני זוכר נכון זה בדנבר היה, ששנה וחצי נדחתה הפתיחה שלו, ואריאן 5 שנפל חצי מיליארד דולר, בגלל שגיאות תוכנה יחסית פשוטות. סליחה? מה הייתה השאלה? לא, זה לא היה קונסט. אריאן 5 זה דבר מעניין. הם העבירו תוכנה, העתיקו תוכנה מאריאן 4 לאריאן 5. עכשיו, התוכנה הזאת הייתה עלולה לזרוק אקספשן, hardware exception. לא משנה מה. תקראו באינטרנט, חפשו אריאן 5. הייתה להם הוכחה מתמטית על הקוד, שאקספשן לא נזרק. ואז הם העבירו את זה לאריאן 5, והאקספשן נזרק, ואחרי 37 שניות, אני חושב משהו, 37.2 שניות, זה עשה ככה, ואז הוא התפוצץ. עכשיו, החלק הטוב בסיפור זה שזה התפוצץ. כי אם זה לא היה מתפוצץ, אריאן 5 זה היה רקטה לשילוח לוויינים. אם זה לא היה מתפוצץ, זה היה ממשיך, אולי פוגע בפריז. כן? זה, הם לא שילחו את זה קרוב לפריז, כמובן, אבל... אבל זה הרעיון, שמסיבות בטיחות זה פוצץ את עצמו. עכשיו, הנקודה היא ששכפול קוד, אתם חושבים שזה בעיה של תחזוקה. כלומר, אם יגידו שצריך לשנות את הקטע הזה, אז אני אשנה פה, ואני אשכח שיש עוד כמה עותקים בכמה מקומות. זה לא הבעיה העיקרית, כן? הבעיה העיקרית היא שכשאני לוקח קוד ומוציא אותו החוצה, אני משנה את ההקשר שלו, את הקונטקסט שבו הוא נמצא. כי קוד... יש לו סביבה. הוא תלוי במשתנים וערכים של משתנים שנמצאים מסביב לו. אני מזיז את זה למקום אחר, יכול להיות שיש שם אותם שמות של משתנים, אבל לא ברור שיש להם אותם תכונות. אם לעומת זאת, במקום לשכפל קוד, אני כותב פונקציה, אז לפחות בפונקציה קל יותר להגדיר מהם התנאים שבהם היא עובדת נכון. ואז, אולי, היה אפשר לגלות שכשהעברתי את זה, התנאים מתקלקלים. זהו. So far about שכפול קוד. אוקיי. טוב. אמרתי קודם, פונקציות, member functions, במחלקה שהיא תבנית, הן בעצמם תבנית. אוקיי? אין ברירה. אבל friend לא חייבות להיות. אז הנה דוגמה טריוויאלית, כי אנחנו לא נכנסים לעניינים האלה. אם בהצהרה על הפונקציה לא מופיע שם המחלקה בכלל, ולא מופיע הפרמטר T, כי יכול להיות ש-T מופיע בהקשר של Max או משהו בסגנון הזה, אז זאת פונקציה אחת שהיא תהיה חברה של כל המחלקות שתיווצרנה. לעומת זאת, אם מופיע task T או task בלי T, אבל זה הטאסק הזה, לא יעזור, אז כל פונקציה, כל מחלקה task בנפרד צריכה עותק שהוא טמפלייט, או טמפלייט או לא טמפלייט, כן? זה יכול להיות התמחות של, של המחלקה הזו, של המחלקה, עותק של הפונקציה, ותשימו לב, הנה פה מדובר על task T. זאת אומרת שהפונקציה צריכה להיות תלויה ב-T, נכון? אז אם יש לי התמחויות לכל T שונה, אני לא יכול לעשות זה כפונקציה אמיתית, אני צריך פונקציה שתהיה specialization, template specialization. כי לא תהיה דרך לעשות את זה בנפרד. אלא, שוב, אלא, כן, אני יכול לכתוב ולכתוב בכל מקום, זה task של double וזה task של int וכן הלאה. וגם בלי T זה עובד ככה. עכשיו, פה זה נראה הערה מוזרה, מפני שאם נחזור אחורה רגע למחלקה, אז ברגע
פה לא כותבים וקטור T כי שם התבנית זה וקטור. אבל ברגע ששם התבנית הוא וקטור, אז כל מקום שיש טיפוס זה וקטור T. ובכל זאת אני לא צריך לכתוב את ה-T כי אני נמצא בפנים. פה אני חייב לכתוב וקטור T כי אני עדיין לא יודע איפה אני נמצא. אין לי סקופ. אז לכן את T כותבים פה, ופה אני צריך לכתוב וקטור T, אבל ברגע שנכנסתי פנימה, אני כבר לא צריך לכתוב וקטור T. אם הייתי צריך להזכיר וקטור, הייתי כותב וקטור, לא וקטור T. ברגע שאני בתוך וקטור T, כל וקטור הוא וקטור T. אבל פה זה פרנד. עכשיו היה דבר מעניין שבגרסה ישנה יותר של C++, זה נחשב סינטקסרו, כי זה לא בסקופ. הפונקציה היא לא בסקופ של המחלקה, זה רק הצהרה על משהו שקורה בחוץ, אז חייבו לשים T. וזה בלבל כנראה הרבה מתכנתים, אז הרשו שזה גם בסדר, כל מי שכותב טאסק בעצם מתכוון לטאסק של T, והייתה תקופה שזה היה סינטקסרו. זהו, לפני שאנחנו הולכים לדברים המיוחדים, ואז אנחנו ניתן הפסקה, זה בדיוק בזמן אפילו יוצא, אז תקראו כאן הצעה שלי על איך לעבוד עם טמפלייט. הבעיה היא שכשיש לכם סינטקס ארור, הודעה של הקומפיילר על טמפלייט, ההודעות הן ארוכות מאוד ומסובכות מאוד. כי אתם תקבלו במחלקה וקטור של וקטור של סטרינג של unsigned car, מבינים? עם המון סוגריים כאלה, קרה דבר כזה וכזה, והמועמדים לזה, ועוד כל מיני דברים. היה מקרה שאני הייתי צריך, כל כך לא הבנתי איזה סוגר מתאים לאיזה סוגר פותח, לאיזה סוגר סוגר, כי האדיטור לא רואה את זה כסוגריים, אז הייתי צריך להחליף את כל אלה בסוגריים מסולסלים פותחים, וכאלה בסוגריים מסולסלים ימנים, ואז האדיטור שלי כבר זיהה מי פותח ומי סוגר, כדי שאני אבין את זה. אז לכן כדאי לכתוב את המחלקה קודם בלי טמפלייט, ולהוסיף טייפדף, כדי שתהיה בעל משמעות, ולקמפל אותה ולעבוד איתה ולראות שזה עובד בלי שגיאות. אז המחלקה כמחלקה היא בסדר, ועכשיו נמחק את זה ונשאיר את זה, ונסביר שמדי פעם נקבל שגיאות, אבל הרבה פחות לפחות. והן תהיינה שגיאות שממוקדות בטיפוס T ולא באיזושהי אי התאמה בין פונקציות שלא קשורה ל-T עצמו. אוקיי, ומה אנחנו? את השקף הזה אתם מכירים, אז בואו נראה אותו אחרי ההפסקה. אבל בואו נקצר, כי יש לי קצת לחץ זמן. אז עכשיו 21, ניפגש ב-28, 7 דקות לשתות וההפך.